נעים מאוד, אני עמרית ברוך, ויחד עם שותפה שלי ליאת שי, הקמנו לפני כמה שנים את אוצרות, מרכז נשי לגוף ולנפש. האמת שהפרויקט הראשון היה כאן ממש באדמה הזאת, הוצאנו את ריטריט בריאה לפני כמה שנים, מרחב גוף נפש לנשים, לכל אישה באשר היא, בלי צורך להתנצל על עצם היותנו ומי שאנחנו בעולם. הרשת הנשית שנבנתה פה עם השנים זה משהו שמרגש אותי כל פעם מחדש. זה ממש מכירות את אנשים על האחוז האחרון של הסוללה, ויוצאות מפה אישה חדשה, כמו שאני אוהבת לקרוא לזה, בריאה חדשה. אישים שלנו מזמינים כל אישה באשר היא, לעצור את המרוץ, ורגע אחד להקדיש זמן לעצמה, אל הבית הפנימי שלה, אל הגוף שלה, ורגע לשים את עצמך במרכז ולהגיד כן, כן לעצמי, כן לגוף שלי, כן לנשמה שלי, כן להרגיש את הכוח של נשים שמחזיקות אחת את השנייה ביחד, במלא אהבה ואנרגיה. כן, מגיע לך.